כאן. מה היה לי מה? היה כדאי, אני אתן לו שי, והוא תמצית כוחי וכל חיי. אתה הולך, אתה חוזר אליי, מכאן ועד מתי? מחשבות זרות בארץ לא זרועה, בכלל לא נעזרנו, לאט לאט חזרנו לבד. מה היה לי מה? היה כדאי, אני אתן לו שי, והוא תמציא כוחי בכל חיי. אתה הולך, אתה חוזר אליי, מכאן ועד מתי? אתה הולך, אתה חוזר אליי, רק התחלנו לא אמרנו די. היה כדאי, אני אתן לו שי, והוא תמציא